היי יוש, ותודה שחזרתם לעוד סרטון בערוץ שלי. אני יודעת שהמון זמן ישבתי וצילמתי לכם סרטונים ולאחרונה עלו המון ולוגים, אז זהו, אני פה כדי לעשות לכם סדר במה זה מים סילרים, מה עושים איתם ואיך משמשים בהם וסקירה קטנה על כמה מהם. אז אם אתם רוצים לדעת הכל על מים סילרים, זה הזמן להמשיך לצפות בסרטון ולא לשכוח שנייה להתכן, להירשם לערוץ. אז יאללה, פשוט בואו נתחיל. אז מה הם בעצם מים מסילריים? מים מסילריים אלה מים ריקים, מים שלא מכילים אבנית, הם מים במליחות או ב-pH, ברמת חומציות של האור שלנו, 5.5, 5.4, ככה כל אחד מאיתנו החומציות של האור שלו משתנה, לא מכילים אלכוהול ולכן לא מזיקים לאור שלנו, לא אמורים לייבש אותם ולא אמורים לגרום לגירויים. אחלה מוצר, אני מאוד אוהבת אותו, אני משתמשת בו ברמה היומיומית. אז זה מה זה מים מסילריים, איך משתמשים בהם? לקחים על צמר גפן, שמים את החומר, מסירים את האיפור מכל הפנים לעיניים, גם כן אני מניחה על פץ של צמר גפן את המים המסילריים, מניחה על העין, נותנת לחומר לעבוד כ-20-30 שניות ובתנועות כלפי מטה פשוט מסירה את כל האיפור, לא לשפשף, זה עושה קמטים ויכול לשבור לנו את הריסים שאנחנו גם ככה עובדות קשה כדי שיהיו לנו ריסים, אז חבל להרוס אותם. אז ככה משתמשים במים מסילריים. חשוב לדעת, ואני מגלה מהלקוחות שלי בקליניקה שרוב הלקוחות לא יודעות את זה או רובנו לא יודעות את זה, מי שלא בתחום הקוסמטיקה כמובן, זה שצריך להסיר את המים המסילריים מהפנים. איך מסירים אותם? שוטפים את הפנים עם סבון ומים, סבון כמובן שלא מייבש את עור הפנים, ולאחר מכן מניחים את הקרם וממשיכים בשגרת הטיפוח. בואו נעשה סקירה קצרה על המוצרים שאני כבר ניסיתי ומה אני חושבת עליהם. בואו נתחיל. המים המסילריים של ביוטיקר, מוצר נהדר, אין להם תוספת ביסום ללא ריח. אני חושבת שזה בהחלט מוצר נגיש, מעולה למי שאוהבת את המוצרים, את החברות הזולות יותר, עושה אחלה עבודה, לא עשה לי גירוי, הוא עומד אצלי כבר כמה זמן על שידת הטיפוח שלי, ואני בעיקר משתמשת בו היום ככה לנקות את האיפור שמתחת לעיניים כשאני מתאפרת עם נופלות לי צלליות. ניסיתי גם כמה פעמים כמובן להסיר את האיפור כדי לחוות את דעתי עליו, והוא אחלה אחלה אחלה. המים המסילריים של סקארה הם הרבה יותר שומניים, מכילים הרבה יותר מולקולות של שומן פה. כתוב שהם ללא אלכוהול, אבל יש להם תוספת ביסום. כשפותחים את הבקבוק, מריחים ישר את התוספת ביסום ככה בפנים, אז גם אם אין אלכוהול כאלכוהול, והנה הכל כבר נוזל עליי, הם מאוד שורפים בעיניים, לי באופן אישי, העיניים שלי מאוד רגישות, ואני מצאתי שאני רגישה לחומר. כתוב פה, לניקוי ורענון אור להסרת איפור, עיניים ושפתיים ללא אלכוהול, ומצד שני כתוב, בהמשך, יש לי מנה ממגע בעיניים. אין מה לעשות שאנחנו מסירות את זה מהעיניים, יש מגע עם העיניים, וכן, אני התחזבתי מהמוצר הזה, אני חושבת שסקרה, אם אתם רואים את הסרטון הזה, זה מוצר נהדר, רק פשוט תורידו את הביסום משם וזה יהיה מוצר מנצח בעלות של 9.90. אז כן, פשוט תעשו. מוצר נוסף שאני רוצה לדבר עליו בדרגת מחיר קצת יותר יקרה אבל עדיין מאוד נגישה, זה הגרניה. הם עולים בסביבות ה-30-35 שקלים במבצעים בפארמים. אני מאוד אוהבת את המוצר הזה, ניסיתי כמה מהסדרה שלהם, גם את הוורוד, שזה המוצר שאני מחסלת בקבוקים אחד אחרי השני. ניסיתי את המים המסילריים של גרניה שמשולבים, הדו-פאזים שמשולבים עם שמן להסרת איפור כבד יותר. אני לא מוצאת צורך להשתמש בהם, א' זה הרבה יותר שומני, ב' המים המסילריים האלה מסירים הכל. הייתי בחתונה לפני כמה ימים והצלחתי להסיר איתם את האייליינר העמיד של יאנה פרוביז. באמת, ברגע שנותנים לחומר לשבת איזה חצי דקה על העין, באמת לפרק את, לתת לו לעבוד ולפרק את האיפור, אני חושבת שזה מסיר הכל ואין סיבה ללכת לשומניים יותר. ניסיתי גם את האלה עם האלוברה, הם חביבים, הם נחמדים, הם כולם עושים את העבודה ובסוף אני מתחברת לאלה בלי כל התוספות. אז באמת, זה מבחינתי מוצר מנצח. אני עולה בדרגת המחיר עוד, אז יש את המים הסילריים של וישי וגם של ביודרמה שפשוט נגמרו לי וזרקתי אותם. מי שעוקב בערוץ ראה אותי גם מדברת על המוצר של ביודרמה,
מים נפלאים, רק בלדרמה אני הרבה יותר רגישה למוצר הזה בעיניים. כנראה שהם כן מוסיפים איזושהי תוספת שם שגורמת לי באופן אישי לצריבה בעיניים, אז פחות נעים לי. ואני חוזרת לגרניה של וישי, אני חושבת שזה אחד המים המסילרים היותר טובים שיש בשוק. הם פשוט יקרים יותר, כשיש אותם במבצעים או שאני משיגה אותם בחול במחירים יותר נגישים, אני בהחלט קונה אותם. אני משתמשת בהם בתיק האיפור המקצועי שלי, בגלל זה האריזה הקטנה, כי אני משתמשת בזה ללקוחות שלי, ואחלה מוצר, פשוט העלות שלו יותר גבוהה, ואני לא רואה צורך להשקיע בשיקול שלי של עלות מול תועלת. מוצאת שהמים של גרניה שעולים 30 ומשהו שקלים עושים מבחינתי את העבודה, ואני מעדיפה להשקיע את הכסף שלי במוצרים יותר עם חומרים פעילים, כמו למשל קרמים, מסכות ופילינגים. זה השיקולים שלי כשאני רוכשת מוצר. מוצרים נוספים שניסיתי, חוץ מהחמישה מוצרים שציינתי עד עכשיו, ניסיתי גם את המים המסילרים של ג'י-ג'י, מוצר נהדר, לא גורם לגירוי, אבל הפורמולה קצת יותר כבדה ושומנית, ולי זה פחות היה נעים על הפנים. ושוב, בגלל המחיר של עלות מול תועלת, בחרתי, אני, המועדף שלי זה כאילו הגרניה והבישי, ושם אני נשארת, אבל יש מוצרים נהדרים. תגידו לי באיזה מים מסילרים אתם אוהבים להשתמש, ותרשמו לי בתגובות על איזה מים מסילרים אתם ממליצים, שאולי אני אנסה אותם ואני אספר אותם לחברים שלנו גם. וכמובן, אם אהבתם את הסרטון, תעשו לייק, תרשמו לערוץ, תגיבו, תגידו לי איזה סרטונים נוספים בתחום הטיפוח היו מעניינים אתכם, אם זה על מסכות, קרם לילה, סבונים למיניהם, אז פשוט תגידו לי על מה אתם רוצים לשמוע עוד בערוץ. כמובן שאם אהבתם את הסרטון ומצאתם אותו מועיל, אז תפיצו אותו לחברות, אל תשאירו את הכל בינינו בסודות, זה לכולם, זה חינם. אני אוהבת אתכם מלא, ונתראה בסרטון הבא.